ברוכות הבאות וערב טוב לכל המשתתפות. נמצאות כאן איתנו תחיה בן צור, שהיא אחת ממנהלות הפורום, פורום נשים בתעשייה, קהילת המנהלות, ותכף תגיד כמה מילים על הפורום המשובח והמרהיב והמדהים הזה. היא בטח לא תגיד את המילים האלה, אז זה התפקיד שלי להגיד את המילים האלה על הפורום. ונמצאת איתנו כאן אביטל רגב קיסר, שהיא אחראית על השיווק של הקורס, ואליה אפשר לפנות בכל שאלה שמתאימה לנושא השיווקי או וכולי. כמובן גם לתחייה אפשר לפנות לכל שאלה שקשורה למחירים, תאריכים וכולי, זה תחייה הכתובת שלנו. אני התבקשתי לפני כמה חודשים על ידי יפעת שרפק, שהיא מנהלת נוספת של הפורום, ועל ידי תחייה, שתיהן חברות אהובות, לנהל ולארגן ולרכז את הקורס הזה, ונעניתי לאתגר. היה לי מאוד ברור מלכתחילה שזה יהיה קורס מיוחד, במובן הזה שאני, מאוד היה חשוב לי שהקורס הזה יהיה פרקטי, באמת פרקטי, לא רק תיאורטי, כי קורסים יש רבים, אבל הקורס הזה היה לי חשוב שהוא יהיה פרקטי. בעצם תחום הדירקטורים הוא לא התחום, הוא לא המיין ביזנס שלי, זה לא התחום העיסוק הרגיל שלי. אני מגיעה לקורס הזה מגלגול אחר שלי, שהיה 16 שנים הייתי מנכ"לית המכון להשתלמות של לשכת עורכי הדין, ומנהלת הכנס השנתי של לשכת עורכי הדין, והארגון של כנסים והשתלמויות, ובכלל כל מה שנקרא Continue Legal Education, ובכלל, לא רק Legal Education, אלא בכלל, זה תחום שקרוב לליבי, ובאמת הקפדנו תמיד שהקורסים שלנו וההשתלמויות יהיו פרקטיים, וגם כאן היה לי מאוד חשוב שהקורס יהיה פרקטי, וייתן כלים מעשיים למנהלות שרוצות להתקדם, ולהיות בשורה הראשונה של קבלת ההחלטות, ולשבת ליד שולחן קבלת ההחלטות בדירקטוריונים ובחברות המובילות, ואני רואה בזה חשיבות עליונה. היה לי גם ברור שהוא יהיה מאוד מיוחד במובן הזה, שברגע שהבנתי שהקורס הזה מיועד רק למנהלות, לנשים, אז היה לי מאוד מובן, ההיכרות שלי עם עולם המרצות, ובטח בתחום הזה הוא מאוד מאוד רחב, והבנתי שהאיכות של הקורס הזה הולך להיות, מהר מאוד הבנתי שהאיכות של הקורס הזה הולך להיות, שאנחנו הולכות להראות, מה שנקרא, לא רק בתיאוריה, אלא גם למעשה, שיכולות להיות, זה מעל 20 ומשהו מרצות בקורס הזה, שכולן מרצות, וזה כל כך יפה. כי לא נאלצתי להתפשר על כלום. ממש גייסתי את המרצות הטובות ביותר בכל תחום. החל מעורכות דין ושותפות ושכירות ובתפקידים בכירים במוסדות הציבוריים, ושופטות בדימוס, וכל מי ורואות חשבון, וכל נושא שצריך להיות בקורס הזה נמצא שם ומועבר ויועבר על ידי המרצה הכי טובה שיכולה להיות, וגם הן קיבלו המלצה והנחיה להפוך את ההרצאות שלהן למאוד מאוד פרקטיות. ההרצאות יהיו מאוד מאוד פרקטיות. מעבר לזה שההרצאות יהיו פרקטיות, אנחנו מאוד רוצות לייצר גם סוג של מינגלין והיכרות ונטוורקינג בין המשתתפות בקורס. אנחנו בשביל זה נעשה גם מפגש ראשון פיזית במשרד הרצוג שמארח אותנו באהבה, וגם מפגש אחרון במשרד הרצוג, ומעבר לזה אחרי הקורס יש לנו כוונה לייסד מפגשים אחת לתקופה, כמו מעין קבוצה כזאת של נטוורקינג עם מפגשים ועם העברת ידע ועם טיפים ועם עוד כל מיני רעיונות נוספים שיש לנו. זה קצת מעט, ממש מעט על החזון ככה בהתחלה, ועכשיו אני אשמח שתחייה היקרה תציג את הפורום הזה ואת פועלו בקצרה, ואז ניכנס לעובי הקורה לתוכנית של הקורס, ואז נשמע שאלות. בבקשה תחייה. היי חברות, אז קודם כל אני ממש שמחה להיות פה היום. אני מאוד שמחה על הקורס הזה. אם הייתם רואות איך מירי השקיעה ב- בארגון של כל העניין הזה ובמרצות, וכל דבר היה
באמת מאוד מאוד חשוב. אז זהו, אז אני ממש כאילו התכוונתי אחרי מחשבה רבה. אז אני מנהלת את הפורום כבר כמעט 9 שנים ביחד עם יפעת שרפק. יש לנו היום בפורום מעל 100, כמעט 108,000 נשים. החזון שלנו זה קידום נשים בשוק התעסוקה, ואנחנו משתדלות למקד את התכנים, שכל אחד יהיה לה את המקום להתייעץ על דילמות ניהוליות, על משרות חדשות. אנחנו מביאות המון משרות בחירות, ויש לנו את האקדמיה שלנו, שבאקדמיה לומדות רק נשים ומנחות רק נשים. זאת אומרת, לפעמים מתארחים גם גברים פה ושם, אבל יש מספיק מומחיות נשים, ואנחנו רוצות לתת להם את הבמה, מומחיות נהדרות. אז אתן מוזמנות גם להתעדכן. אנחנו עושות עכשיו הרבה בינה מלאכותית, ויש גם קורס אחריות תאגידית פעם בשנה. היו לנו בעבר קורסים של דירקטוריות, אבל אנחנו עשינו ככה upgrade רציני מאוד לדבר הזה, והסילבוס אומר הכל. אז מירי, הבמה שלך שוב. אני בהחלט הולכת להציג את הסילבוס, אלא אם כן יש למישהי כאן איזושהי שאלה מקדימה לפני כן. יש כאן שאלות? אם לא, אז אני אתחיל להציג את הסילבוס, ואם יש שאלות אתן יכולות גם לכתוב בצ'אט, ואביטלוש כהרגלך תהיה אחראית הצ'אט שלנו. בסדר? ואם יש איזושהי שאלה חשובה, אז תקריאי לנו שנוכל לענות. אז אני אציג לנו ברשותכן, רגע, למה זה לא נותן לי? הנה, share. הנה, הנה התוכנית. אז כמו שאמרתי, היה מאוד מאוד חשוב לנו שהקורס יהיה פרקטי, ולכן גם כשאנחנו נדבר, גם כשדוקטור לאה פסרמן תדבר על סוגי תאגידים וממשל תאגידי, היא תיתן את הצד הפרקטי של זה, כי רק על הנושא הזה אפשר להעביר קורס שלם, כן? כמו שאתן בוודאי מבינות. וחגית בלייברג, שהיא שותפה בכירה ומנהלת מחלקת ליטיגציה תאגידית במשרד עורכי הדין גולדפרב גרוס זליגמן, כשהיא תדבר על הפירמידה ההיררכית בחברה ועל האספה הכללית ועל הדירקטוריון ועל המנכ"ל, גם היא תהיה מאוד פרקטית ותדבר תציג את הנושאים, את הזוויות המעניינות, כל מה שבעצם דירקטורית בחברה צריכה לדעת, ולא רק דירקטורית, כי אני יכולה להגיד לכם שהנושאים האלה, אני למשל עברתי את הקורס דירקטוריות, את הקורס הזה ממש, כשהייתי מנכ"לית המכון להשתלמות של לשכת עורכי הדין. זה לא היה בשביל להיות דירקטורית, מעולם לא שאפתי, זה לא השאיפה שלי, מה שאני עושה היום זה משהו אחר לגמרי. אולי אני אגיד רגע, אולי זה לא מיותר להגיד שמה שאני עושה זה פיתוח עסקי ואישי, ככה אני קוראת לזה. בעיקר רוב הלקוחות שלי הם עורכי דין ועורכות דין, מגשרים, מגשרות, מנהלים ומנהלות, בכירים, והרעיון היה ללמוד. אני תאבת דעת, אני אוהבת לדעת, אני אוהבת ללמוד, ואני חושבת שהקורס הזה נותן איזשהן זוויות ופרספקטיבות מאוד מאוד מעניינות לעולם העסקי, ולעולם של חברות, ואיך החלטות מתקבלות בחברות וכולי, וזה מאוד מאוד מעניין. הצד הפרקטי של זה, לא רק הצד התיאורטי של זה. ויש פה הרצאה של דוקטור יהודית קורן, כמו שאתן רואות, והשופטת מיכל אגמון גונן תדבר על חובות הזהירות של דירקטורים, ודוקטור קרן בר חווה, שהיא ראש החוג לחשבונאות באוניברסיטה העברית, תדבר על קריאה וניתוח של דוחות כספיים, וזה יהיה 4 שעות. וקרן רייכבך סגל תביא את הצד הפרקטי מתוך משרד עורכי הדין גורניצקי על תפקוד דירקטורים ומנהלים בחברות בתקופת משבר. ויש לנו הרצאה של דוקטור, אני לא אקריא את כל ההרצאות כמובן, כי אתן יודעות לקרוא, אבל אני ככה אגע מדי פעם בדברים ממש ממש חשובים. כמובן, מבט רוחבי לזכויות דירקטורים. איזה זכויות יש לדירקטורים כדי למלא את התפקיד שלה כמו שצריך? הזכות לקבל מידע, הזכות להיוועץ עם מומחה, להגיש תביעה וכולי וכולי וכולי. יעל אלמוג תדבר על עבודת, שהיא היועצת המשפטית של בנק הפועלים, כולנו זוכרות אותה ממקום אחר, אבל היא היום היועצת המשפטית לבנק הפועלים, והיא תדבר על עבודת הדירקטוריון מול הרגולטור. ויש לנו באמת עוד הרבה מאוד הרצאות, והנה אנחנו מגיעות לרואת חשבון רונית בירן, דירקטורית שנמצאת איתנו, ואין זמן יותר נכון מאשר לבקש מרונית גם להציג את עצמה, גם להגיד כמה מילים.
ו... וגם להגיד על מה היא הולכת לדבר. אז קודם כל, נעים מאוד. אני יכולה להעיד שכששוחחתי עם מירי ספיר באמת ראיתי את הפשן שלה, את ההתלהבות שלה לעשות את הקורס הזה. עוד אני כבר מרצה כבר שנים בקורסי דירקטורים, ואף אחד שהזמין אותי להרצות לא שאל כל כך הרבה שאלות, וניתח יחד איתי את הנושא מכל הכיוונים, ומה יהיה יותר טוב לכם, ואיך זה יישמע יותר טוב, ומה יעניין אתכם יותר. ובאמת זה מרגיש שזה קורס שהוא מאוד מאוד מושקע בלתת לכם את הזוויות הטובות ביותר. ואני מסכימה גם עם מירי שכמו שהיא אמרה שזה זה קורס נהדר קודם כל למי שרוצה להיות דירקטורית, אבל זה קורס חובה לכל מנהלת בכירה במשק. כי כל מנהלת בכירה שהיא נמצאת גם בישיבות של דירקטוריון, היא צריכה להבין את הלך הרוח, היא צריכה להבין את החוקים, היא צריכה להבין את הזכויות והחובות של המנהלים, את האחריות שקיימת, את אופן ההתנהלות, את הדרך ששואלים שאלות ואיזה שיח מתנהל ואיך מתנהל שיח נכון ואפקטיבי בחדר ההנהלה וגם בחדר הדירקטוריון, בחדר ישיבות דירקטוריון. וזה ממש כיף גם להרצות כאילו בפני נשים, נשים למען נשים, אני מתחברת לגמרי לרעיון הזה, זה רעיון ראשון במעלה. אז אם נגיד ככה בכמה מילים עליי, אני רואת חשבון בהכשרתי, אני דירקטורית כמה שנים, דירקטורית כיום מכהנת בחברת אשרא, חברה לביטוח סיכוני סחר חוץ, חברה ממשלתית. לפני כן כיהנתי גם בחברות ציבוריות, נסחרות בבורסה, נסחרות בנסדק, חברת אנרגיה, זוס פאוור, חברת ביוטק, בתחום ביופארם, ושיפור תאים גנטיים לטיפול במחלות סרטן, חברות שהן נסחרות גם בישראל וגם בנסדק. ולפני כן כיהנתי כמבקרת פנימית ראשית בחברות מובילות במשק. 13 שנים הייתי מבקרת ראשית עד 2020 בקבוצת שיכון ובינוי, קבוצת נדל"ן ותשתיות, אחת מהגדולות בישראל, אם לא הגדולה ביותר, עם מחזור של מעל ל6 מיליארד ש"ח, עם פעילות ב-22 מדינות בעולם, כ10,000 עובדים בכל העולם, וואחד ארגון. ולפני כן הייתי בצד הפיננסי, מבקרת ראשית של מנור המבטחים, ומבקרת בכלל ביטוח 7 שנים, ועבודת ראיית חשבון, ביקורת של דוחות כספיים ועריכת דוחות כספיים, כך שאני מכירה את הזוויות מכל הכיוונים של השולחן. אני חושב שאני עומדת גם עכשיו, אני גם יושבת ראש ועדת ביקורת והייתי יושבת ראש ועדת מאזן, אז אני יודעת גם איך מתמודדים מהצד הזה של השולחן. וגם מהצד השני של השולחן כמנהלת בכירה, נושאת משרה, גם כמבקרת פנימית וגם כרואת חשבון שמייצגת חברות. אז ככה עשיתי ממש עברתי על כל הכיסאות מסביב לשולחן הדירקטוריון, וזה אין ספק שזה תחום שהוא מאוד מעניין ומאוד מרתק, ולפי מה שאני רואה פה בסילבוס נראה ממש אחלה קורס. תודה, תודה. כל פעם אני נפעמת מהידע כל כך הרבה מהרב תחומיות נקרא לזה ככה של כל המרצות שדיברתי איתן, והנה אורנית ממש הפגנת את זה כל כך יפה, שבאמת אנחנו פוגשות כאן בקורס הזה נשים שעשו כל כך הרבה דברים בכל כך הרבה כיוונים וכל כך הרבה זוויות. באמת, יש לכן הזדמנות לשאול, להתייעץ ולהיכנס להכי עמוק שאתן רוצות בכל נושא כמעט שאתן תבחרנה לשאול. תענוג לשמוע אותך רונית, איזה כיף שאת הסכמת להרצות בקורס ולהיות איתנו. אביטל, את רוצה להוסיף כמה מילים לפני שאני גולשת אולי עוד קצת כן, לתוך התוכנית? כן, שומעים אותי? שומעים אותך היטב.
אני רוצה להוסיף שאני עברתי את הקורס הזה, אומנם לא במסגרת פורום המנהלות, שלצערי לא היה קיים אז, אלא במסגרת לשכת עורכי הדין, אני גם עורכת דין, ואני אצלנו, בקיצור, במכון, אצלנו, נו, מכון להשתלמות של לשכת עורכי הדין. בגלגול הקודם שלי. היתרון של הקורס הזה הוא שיש פה באמת רק נשים, והן באמת מקצועניות אחת-אחת, ואני, יכול להיות שאני כבר מקדימה את המאוחר ועונה על שאלות של חלק מהאנשים פה, שבעצם הקורס הזה רלוונטי לא רק למי שרוצה ללכת ולהיות דירקטורית בשוק הפרטי, אלא גם לכל מי שרוצה להבין במה שקורה בבורד, גם אם זה במגזר השלישי, וגם אם זה כוועד מנהל בחברה לתועלת הציבור, גם אם זה בצורות אחרות של הממשל התאגידי. אז יש פה את כל התשובות לכל השאלות. מעולה, איזה כיף, תודה רבה רבה. יש שאלות? כן, לי יש שאלה. בבקשה. קודם כל, אני אשמח להבין למה עשיתם את השינוי בקורס. מה זאת אומרת? איזה שינוי? כאילו שהיה, מה פחות עבד בגלגול הקודם שלו, כי גם התעניינתי בגלגולים הקודמים והתלבטתי, ועכשיו אני מבינה שנעשה שינוי, לא ידעתי את זה ככה אני יכולה לענות על כמתעניינת. זה? אני יכולה לענות על זה? בוודאי, חיוש, לכי על זה. אז כן, הקורס היה יותר קצר, והייתה תחושה, זה היה מדהים, באמת היו ביקורות ממש טובות, אבל זה היה כאילו קצת על קצה המזלג. ביקשתי ממירי קצת להיכנס לעומק ולתת, קודם כל הגדלנו המון, אני חייבת להגיד, המחיר הוא כמעט אותו מחיר, אבל כמות המפגשים, אם את תראי סילבוסים קודמים, יותר מעמיק, הרבה יותר חומר, פשוט הרחבנו, רצינו קצת להיכנס לעומק, קראנו לזה אז קורס ממוקד, והיום ממש פתחנו את זה ליותר, כמעט כפול מפגשים. אז הוא זה גם לא רק השינוי. בזום, אני חושבת שבפעם הקודמת הקורס היה רק בזום. נכון, היה רק בזום, ואנחנו גם נעשה את המפגשים הפרונטליים, אבל בעיקר אני יכולה להגיד שהערך המוסף הוא באמת כמות החומר שהוספנו. זה לא רק כמות החומר, תחייה, בואי נגיד, לפחות לפי מה שאני ראיתי, גם המגוון של המרצות. זאת אומרת, כן. גם החומר אז, גם היה פחות מפגשים, הוא היה 20 שעות לעומת הקורס שלנו שהוא 40 שעות, אבל גם המגוון של המרצות היה הרבה יותר מצומצם לעומת הפעם, שהוא באמת גם מקיף ברמה של, גם מספר המרצות הרבה יותר גדול, גם יש דגש מאוד רב על הצד הפרקטי, וגם הוא מאוד מגוון גם מבחינת העיסוק של המרצות, מבחינת המקום, איפה הן מגיעות, איפה הן עובדות, באילו דירקטוריונים הן כיהנו ומכהנות וכו' וכו'. ולכן הגיוון והפרקטיות וגם המפגשים הפרונטליים שאמורים לתת ערך מוסף בהיכרות. אני מעבירה הרבה מאוד קורסים, אני יכולה להגיד לכם שקורסים שהם רק בזום, זה קורסים קצת שונים מאשר קורסים שיש גם את המפגש הפיזי בהתחלה, וגם את המפגש זה הפיזי. הבדל משמעותי. זה הופך את זה זה הבדל משמעותי. ושאלה נוספת, אם אפשר, זה לגבי... תציגי את עצמך רגע, אבל רק תגידי שם. נועה דנה, אני גרה בגן יבנה, דיברנו קודם, אני גם יועצת ארגונית, אני גם מייצרת נרות. קודם זה לא היה מקלט פשוט, כן. אוקיי. אז בעצם מה שמעניין אותי לדעת זה באמת עד כמה הסיכויים של מי שהיא לא מעורבבת בחברה, לא בבעלות של חברה ולא מקושרת לשום חברה פרטית או ציבורית, להיות באמת דירקטורית אחרי הקורס, בלי הקורס. רונית, את רוצה להגיב? אני יכולה להגיד שקודם, הקורס הוא חובה שיהיה. מעבר לזה, כן, חשוב גם נטוורקינג, חשוב גם להיות בתפקידים שאת יודעת, מחפשים דירקטורים בדרך כלל כאלה שיתנו את הערך המוסף שלהם לחברה. אז זה תלוי באיזה תחומיות מגיעה, וזה תלוי את מי אשר מכירה. אבל דרך הקורס את נפתחת קודם כל גם לתכנים, נפתחת גם לאנשים נוספים, נפתחת גם
גורמים בכירים אחרים שאת יכולה להכיר, זה המון גם עניין של גורל. אני לא יודעת, אני אגיד לכם, כאילו אני את התפקיד הראשון שגייסו אותי כדירקטורית, זה קרה בעקבות הרצאה ראשונה שהרציתי בקורס דירקטורים. הרציתי בקורס דירקטורים, ובמקרה היה שם איזשהו מנכ"ל של החברה הזאת, הסלקט ביוטכנולוגיה, שדירקטורית שלו עזבה די במפתיע עקב מחלה קשה, פשוט מצאתי חן בעיניו בהרצאה, ואחרי זה הוא אמר לי אם אני פנויה, אם אני מוכנה להיות דירקטורית אצלו. זה סתם ככה במקרה כמו שנקרא, כן, במקרה אתה אומר. במקרה. אז מקרים קורים שמתקרבים לאזורים שמתרחשים המקרים. נכון. אם אנחנו רחוקים מהאזורים, אז אתה יודע, תמיד יש אומרים שצריך תמיד, כדי שמשהו יצליח, צריך שיהיה גם הזדמנות שתפגוש את הגורל. שתפגוש את אני המוכנות. מסכימה עם זה לגמרי. אני הגדרה של מזל זה מגיעה מתחום של משאבי אנוש, נכון. השאלה, ולא, את יודעת, מתחום של כספים, חשבונאות כמו שאת מגיעה, שזה קצת יותר, נקרא לזה, נצרך בתוך דירקטורים. המשאבי אנוש קצת פחות נצרך לצערי. מה הסיכויים לדעתך שכן אפשר להיכנס למקומות האלה? תקשיבו, רונית ענתה על זה בדרכה. אני אגיד לכם ככה. קודם כל, כמי שבאמת מלווה הרבה מאוד נשות עסקים, עורכות דין, עורכות חשבון, לא משנה. זה נורא תלוי בך, זה מאוד מאוד תלוי בך, מאוד תלוי ברצון, קודם כל, במוכנות להשקיע. זה קריירה, זאת אומרת, זה דרך מסוימת שאת צריכה לבחור בה, וכמו שרונית אמרה, להתקרב למקומות האלה, להתקרב לאזורים האלה, להשתתף בכנסים, להכיר אנשים, כמו בכל דבר שאנחנו רוצות להשיג בחיים. יש פה מידה מסוימת של שיווק עצמי, נקרא לזה ככה, שצריך לעשות. המשרת הדירקטורית לא תגיע אלייך בעצמה, זאת אומרת, גם רונית הייתה צריכה להרצות בקורס דירקטוריות, ולהיות בעצם בסביבה הזאת, כדי שמישהו ישמע אותה ויפתח לנושא. זאת אומרת, הקורס הוא התחלה מצוינת, הוא תנאי סף בעיניי, אבל הוא לא הייתה מספיק. זאת אומרת, זה לא... אני רוצה רגע להוסיף משהו. נועה, זה תלוי בך גם במידה של הכיוון שלך. תראי, רונית ענתה לך, כשמירי ענתה לך בדרכה, היא מתכוונת לזה שרונית דיברה על השוק הפרטי. אני יכולה להגיד לך שאני, בגלל שעבדתי בתפקידים ציבוריים, אז גם הייתי בעמותה מאוד מאוד גדולה, שיכולתי לדעת מה קורה שם בוועד המנהל, ויכול להיות שאת תתקשתי קשורה לאחד מהפוליטיקאים בגן יבנה, והוא יכניס אותך לוועד מנהל של ארגון, או שהוא יכניס אותך לאחת מהחברות העירוניות. אני הייתי דירקטורית בחברה עירונית, וזה מה שמעניין אותי, ובמקרה חבר חיבר אותי לוועד מנהל של עמותה אחרת לגמרי, שהמטרות שלה מאוד קרובות לליבי. זה מאוד תלוי בך, ויכול להיות את יכולה להגיד את שם העמותה, זה לא... יכול להיות שיש כמה וכמה, עמותה למען החייל, בת מלך, לא משנה. יכול להיות שאת מחר תהפכי למנהלת משאבי אנוש, תעזבי את העצמאות, ומשם תגיעי להיות דירקטורית בחברות כאלה, או שתקימי חברה כזאת, ואז יהיה לך את הידע איך לנהל אצלכם בחברה שלך. זה באמת השמיים הם הגבול וקשור בנטיות שלך, בקשרים שלך. אולי מחר תרצי להיכנס לנבחרת הדירקטוריות, ויהיה לך גם איש קשר שיוכל. זה באמת באמת תלוי מפה בכל אחת. הקורס הזה נותן לך את המקפצה, הוא נותן לך את הידע, הוא נותן לך גם את הביטחון בידע, וגם במענה לשאלה הקודמת שלך, אני לא ראיתי את הגלגול הקודם של הקורס הזה בפורום, אבל אני יכולה להגיד לך, אני לא רוצה להיות מחירתית, אני רק אומרת דבר אחד, תעשו גוגל על השמות פה, אתם תקבלו מאות אלפים של תוצאות, כי כל אחת מהאנשים האלה עשו את התקשורת, את ההיסטוריה, את הפסקי דין, את ממש העשייה בשטח, גם ציבורית וגם פרטית. אז לכן אני כאילו בסה לי שאני לא הייתי בקורס כזה. אני רוצה להגיד לכם עוד משהו. את השאלה הזאת שנועה שאלה פה, אתן יכולות לשאול כל אחת ואחת מהמרצות בקורס. איזה כיף. מעבר לזה שיש בסוף רב שיח, כמו ששמתם לב במפגש פיזי האחרון בקורס, יש מפגש על האתגרים בדרך לכהונה בדירקטוריון, והשתתפו בו לא סתם, כן, זה מפגש שאני מנחה כמובן, אבל מעבר לזה, רגינה אונגר שיושבת ראש פקר פלדה, ואלה אלקלעי שיושבת ראש IBI, וגם
יושבת ראש שדולת הנשים בישראל, וממש עכשיו יוצאת מתפקידה ביום שישי הקרוב, אנחנו נפרדים ממנה, ודפנה אקר, פרופסור דפנה אקר, נכנסת לתפקידה במקומה. אורנה הוזמן בכור, שהייתה דירקטורית בחברות ציבוריות רבות, וגם היום עדיין מכהנת בחברות ציבוריות, והייתה יושבת ראש דירקטוריון נמל אשדוד. וברוריה לקנר, שהייתה חברת דירקטוריון ראשונה בחברת החשמל. והדר צופה יפה כהן, שהיא מנכ"לית איגוד הדירקטורים. זאת אומרת, יש לכם הזדמנות, לא לשאול אותי ואת רונית רק, ואת אביטל ואת חייה, אלא יש לכם הזדמנות בקורס הזה, לשאול כל אחת ואחת ורואת חשבון איריס שטרק, שהיא כמובן דירקטורית מובילה בהרבה מאוד דירקטוריונים, ועוד רבות וטובות, אין כאן אחת שלא יכולה לענות לכם על השאלה הזאת, איך עושים את זה, וכל אחת תיתן לכם תשובה אחרת, כי אין דרך אחת, בשום דבר, יש הרבה דרכים, ואחת זה במקרה, ואחת היא הרצתה, ואחת היא הכירה, ואחת מהשכונה, ואחת מהחברים, ואחת בכל מיני דרכים אחרות, ובאמת אם אתן הופכות את זה למטרה, אז, או ליעד יותר נכון, אז אין יעד שאי אפשר לכבוש, אנחנו כבר יודעות את זה, שאם אנחנו שמות יעד משמעותי ושחשוב לנו, ואנחנו מאמינות בו, זה קורה, נקודה. שאלות נוספות? לי יש שאלה, יכול להיות שהיא שאלה קצת... רגע, אני עושה סטופ שר כדי שאני יכולה לראות מי השואלת. ענת. רגע. שאלה קטנה והיא קצת טכנית. אני מבינה שאתם קוראים תעודות מוסמכות קורס דירקטורים. לא, מקבלים תעודות על השתתפות בקורס דירקטורים. אין בישראל הסמכה. אוקיי, יפה, זו הייתה השאלה. זאת אומרת, כי אני פשוט בדקתי, ראיתי, יש גם קורס בטכניון. לא. הקורס הוא על השתתפות בקורס, התעודה ניתנת על השתתפות בקורס דירקטוריות. אני יכולה להגיד לכם שאין קורס אחד שהוא עדיף על אחר מבחינת תנאי סף לקבלה, אף אחד לא ישאל אתכם, רגע, עשיתם קורס כזה או קורס כזה, או אצל מי... זה השאלה שלי, כי אני בדיוק... לא. יש גם את הקורס בטכניון, שקורס דירקטורים וזה, ואז אני מנסה להבין, למעט הסילבוס שהוא שונה די בתכלית, גם מבחינת היקף המרצים והתכנים, שכמובן אני הרבה יותר התחברתי לקורס הזה ובגלל זה אני כאן, אני תוהה אם יש איזושהי הכרה בשוק, או נקרא לזה איזשהו רנקינג, כמו סתם אני אומרת, Ivy Leagues, Universities, לעומת מכללות. התשובה היא חד משמעית לא. אוקיי. אין. ואני אומרת לך את זה מזה שבחנתי ושאלתי, לא בגלל שאני אומרת את זה, אלא שאלתי ובחנתי והתעניינתי ושאלתי את כל המרצות בקורס, מה אני צריכה לעשות בדיוק בשביל לענות על השאלה הזאת, ונאמר לי חד משמעית, קודם כל גם המרצות עצמן, אבל גם אני יכולה לספר לכם סתם קוריוז קטן, פנתה עליי מישהי דוקטור נכבדה מאוד ומקסימה, ואמרה לי, אני שמעתי שאת מנהלת קורס דירקטורית מטעם פורום המנהלות בתעשייה, ואני ממש אשמח להרצות בקורס. תחיה כבר מחייכת כי היא ראתה את ההתכתבות שלי איתה, ואמרתי לה, את יודעת מה? אין לי מקום, אבל אני מוכנה לוותר או לקצר הרצאה אחת, אם את חושבת, אני אשלח לך את התוכנית, ואם יש איזשהו נושא שלא כיסינו, קחי, מה שנקרא, בכיף, באהבה, אני לא אגיד לך לא, בשמחה. היא עברה על כל התוכנית והיא בעלת עניין, כן, היא מאוד רוצה להרצות בקורס, והיא אמרה לי, מירי, אני חייבת להודות שעברתי על כל הקורס, ואין שם אף נושא אחד שאני יכולה להגיד עליו איך הוא לא מופיע או משהו כזה, או אפילו קרוב לזה, אפילו מתקרב לזה. וכבר הבטחתי לה שבקורס הבא אנחנו נאפשר לה אולי באמת להשתתף, אבל בקורס הספציפי הזה אני יכולה להגיד לכם שכל הנושאים מכוסים, כל מה שצריכה לדעת, ובסוף בסוף בסוף כמו בכל דבר, מה שחשוב לדעתי בקורס הזה זה קודם כל לעבור את הקורס ולהבין באיזה מטריה יש לנו עניין ומה, וכמובן כל אחת מכן תרצה להרחיב בנושאים מסוימים, זה יהיה מבורך, כי אני לא מאמינה, שום דבר הוא לא חד פעמי, הוא לא פעם אחת וזהו. זה קורס של 40 שעות, רחב, נרחב, מקיף, חשוב, פרקטי, תוכלו לשאול הרבה מאוד שאלות את המרצות ואת המשתתפות וביניכן לבין עצמכן, אבל עדיין יש דרך לעבור, כמובן. בסדר? עוד שאלות?
גם את יודעת, ענת, שגם אם את עושה את הקורס הזה ואחר כך יהיה לך איזה דברים שתוך כדי הקורס יעניינו אותך ותרצי ללמוד, ויש תמיד עוד קורסים נוספים שאפשר לעשות ותמיד אפשר להמשיך להתפתח. הקורס, אני ברור. יכולה להגיד לך בתור אחת שאני מרצה בהרבה קורסי דירקטורים, הוא מאוד מורחב. הוא מאוד נרחב. אני ראיתי את הסילבוסים גם אני יכולה להגיד במקומות לכם אחרים, וזה ניכר. זה כן. אז אני ניכר. אתעקש אנחנו כמובן את שלנו עשינו. אחרים. מבחינתי אני מרגישה שאנחנו את שלנו עשינו, במובן הזה שגם נתנו קורס מקיף גם מבחינת התכנים, גם מגוון מבחינת המרצות, גם הנחיתי כבר מראש את המרצות שתשאלנה שאלות בדיוק מהסוג ששאלתם, ושנועה פה העלתה גם וגם ענת, על איך מתקבלים ואיך עושים ומה צריך לעשות, וביקשתי שיענו בכנות, בכנות ובאהבה ובשמחה ובמוכנות, וכולן מוכנות וישמחו לענות לכן, כל אחת בדרכה, כל אחת על הדרך המיוחדת שלה. אז לצד ההרצאה של התוכן שהוא מאוד מאוד חשוב, אתן מוזמנות לשאול את השאלות האלה, החשובות מאוד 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 מאוד, כי באמת גם אני וגם הפורום בוודאי שמנו לעצמנו לנגד עינינו את האג'נדה החשובה הזאת של כמה שיותר מנהלות ונשים בעמדות קבלת החלטות, ובוודאי סביב שולחן הדירקטוריון, ואני מקווה שתצטרפו אלינו לקורס, ואנחנו פה אם יש עוד שאלות, ואם לא, אז... יש פה איזו שאלה בצ'אט. בצ'אט, אוקיי. ערב טוב, המשרה האחרונה שמילאתי הייתה בדרג ניהול ביניים. נכון לעכשיו אני בין משרות. האם רמת הניהול שמילאתי נמוכה מדי בשלב הנוכחי עבור השתתפות בקורס? רונית, את רוצה לענות על זה? אני לא יודעת בדרג ניהול ביניים באיזה תפקיד ומה היא עשתה. את רוצה להרחיב, להגיד כאילו אפרת נמצאת אפרת שם? ששאלה, את רוצה לשאול את השאלה בצורה יותר רחבה, מפורטת? כן, אני אשמח. שומעים אותי? כן, כן. שומעים היטב. אני עבדתי בחברה פרטית, מנהלת מחלקה, סליחה, קצת חשוך כאן, של 12-13 עובדים, זה היה גם ניהול מקצועי וגם אדמיניסטרטיבי, אבל עם ניסיון של 13 שנים. אבל אוקיי, זהו. מנהלת מחלקה של איזה תחום? הטמעת מערכות שכר. עבדנו מול חשבי שכר בארגונים גדולים, חברת חילן, אם זה מוכר, מנהלת משאבי אנוש בטוח מכירה. תראי, אתם יכולים, אם את יודעת, משהו הכי חשוב זה לא להישאר אם יש משהו שזה מעבר לדברים שאת לא יודעת שמרצים אומרים, תעצרי ותשאלי שאלות. אני בעד תמיד שלא יודעים לשאול שאלות ולא להתבייש ולשמור את זה בבטן וללכת בצורה שאת לא מבינה. אם אני יש לך יכולה כמובן, את יכולה, כי כל מרצה יש לה מספיק פה, אני מכירה את 80% מהמרצות פה בקורס, כולם יסכימו אם תגידי יותר לאט או לתת דוגמה או לחזור על זה, שתוכלי להתחבר בכל דרך. ואם יורשה לי, אני עונה לך רגע מכיוון אחר גם, אפרת. אני לא חושבת שיש תנאי סף משמעותיים לכהן כדירקטוריות בחברות. כמובן שידע וחשוב וכולי, אבל תשמעו את זה גם בקורס. יש נשים יש מנהלות שהגיעו לתפקיד הזה בלי ניסיון כמובן, זאת אומרת זה לא שחייבים להיות קודם כל מנוסות בניסיון כזה ואחר כדי להגיע להיות דירקטוריות, כמובן שכל ניסיון עוזר וכל קשר עוזר, הכל עוזר, והידע עוזר והחיבורים עוזרים הכל בסוף מקדם אותנו לעבר המטרה, אבל אין תנאי מינימום כלשהם, אני לא מדברת עכשיו על להיות חברה באיגוד כזה או אחר, או בנבחרת כזאת או אחרת, אני מדברת באופן כללי. אני מכירה דירקטורים בחברות, שגם חסרי ניסיון ניהולי, אפילו בתוך חברה. תיקון קטן. תיקון קטן, כן. תיקון קטן, אם זה דירקטוריות חיצוניות, אז כן. לא, אני לא מדברת על דירקטוריות חיצוניות, כמובן. מקצועית או מקצועית פיננסית. אם זה דירקטוריות רגילות שבעל השליטה משיג, אז נדרשת רק מעל גיל 24, ובן אדם שיש לו דופק בסך הכל.
כי הרבה זה פעמים זה התכוונתי. עוד אנשים דח"ציות זה שקרובים משהו אחר, קרובים אליי. ברור. אנחנו לא מדברים על דח"ציות. אבל את צודקת ב100%, ותודה על ההערה הזאת. בגדול, בקיצור, אין איזשהו מדרג של דירוג של את צריכה מינימום כזה או אחר בשביל להיות דירקטורית בחברה, ואנחנו לא מדברות על דירקטוריות חיצוניות, באמת זה משהו אחר. תודה זהו, רבה. תודה רבה לכל המשתתפות, ונקווה שנראה אתכן בקורס. אני מתרגשת מאוד לפגוש אתכן. תודה לתחייה על האירוח, תודה יש לי עוד לאביטל, שאלה תודה קטנה, לרונית. סליחה. כן. עוד שאלה קטנה שנזכרתי בה כעת, מבחינת חומרי הלימוד, איך זה יעבוד? כל מרצה יהיה לה יש כאלה שיעבירו מצגות ויש כאלה שיעבירו חומר אחר. לכל מרצה יהיה את הדרך שהיא מעבירה את ההרצאה. אני קשר. מבטיחה לך אבל שכל הכל ההרצאות... נשאר? כן, כן, אני רוצה להגיד משהו. אנחנו סיכמנו שאנחנו נעשה תיקיית דרייב משותפת, שם יהיו לכם לינקים להקלטות. ההקלטות שלנו יהיו זמינות, אני לא זוכרת לכמה זמן, אבל אתם תדעו מראש ויהיה לכם לינק לתיקיית דרייב שבה יהיו מצגות וחומרים, ותהיה אפילו רשימה של נשות קשר של כל הקורס, ותוכלו להיות בקשר, להתחבר בלינקדין, כל מה שתרצו תוך כדי. ואם יהיה חסר משהו, אני ממש זמינה לכם. זאת אומרת, אם יש לכם הצעת ייעול, ככה עבדנו בפעמים הקודמות, זה היה מאוד נוח, וכמובן תהיה קבוצת וואטסאפ כזה לשאלות ותזכורות ועניינים. אז וכל הצעה שלכם כמובן אני זמינה לשמוע. מעולה, תודה רבה. תודה רבה לכולכן, ערב טוב. תודה רבה. תודה, לילה טוב, ביי ביי. תודה.